ואכילת האסור, אדם אוכל מאכלות אסורות. יש בעיה היום, אנשים רואים אוכל, לא יכולים להתאפק. זאת אומרת, נגיד אדם הולך לחתונה, אני יושב ליד מישהו, אני שואל אותו, תגיד לי, של מי השגחה? הוא אומר, לא יודע, אני חושב של זה וזה וזה. מה זה אתה חושב? אתה אוכל לפני שבררת? לא, מה אתה רוצה להגיד לי שפה לא יהיה כשר? לא, הגזמת. למה הוא לא ברר? הוא חושש, אולי יתברר שזה לא לפי השגחה שהוא רגיל, אז הוא לא יוכל לאכול. זה כל כך נראה טוב וטעים, אז למה לשאול שאלות מיותרות? צריך לדעת מה אתה אוכל, איפה אתה אוכל, איזה השגחה וכולי. אל תסמוך על סמוך, תברר. אז מאכל אסור זה בעיה. אני לא אפתח את הנושא, אבל יש בעיות גם בהשגחות מסוימות. אז לכן צריך לדעת שאכילת האסור זה דבר שצריך להקפיד עליו. או לדוגמה, אדם אוכל, נגיד היה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט אוכלים תאנים. תאנים זה מנוגע מאוד. מנוגע מאוד, וקשה מאוד להבחין אם יש תולעת או משהו. אם בן אדם ייקח לדוגמה תאנה, ישים אותה בתוך מים, וישהה אותה, יראה שאחרי כמה זמן יצופו לו תולעים מתוך התאנים. וגם המריחה שיש על זה, לפעמים נדבקים לזה גם מעופפים, שהם בפנים נמצאים. אנשים אוכלים לדוגמה תמרים, לא בודקים שיש תולעים. אנשים אוכלים קשיו, ולא יודעים שצריך לפתוח אותו לשתיים ויש תולעים. אנשים אוכלים שקדים, ולא יודעים שגם אם הם משנים, הם מנוגעים. אנשים אוכלים גרעינים, ופתאום יש להם כמו אבקה, ולא יודעים שיש תולעים. ואין דבר היום שלא מנוגע. וצריך לפתוח כל דבר ולהסתכל לפני שאתה מכניס לפה. אבל מה אני אתחיל עד שזה, מתי אני אוכל, מתי אני... אז עוד רוב הוא מכניס לבפנים. זה טרי, הוא שואל, זה טרי? אומרים לו, יאללה, טרי. הוא מסתמך על המילה טרי ומכניס את הכל. אתם יודעים שגם בפלפל חריף יש תולעים? אין דבר, רבותיי, שהוא לא מנוגע היום בתולעים. אז לכן זה נקרא מאכלות אסורות. אם אתה חושב שאתה אוכל דבר איסור ברור, כאילו אוכל בלי הכשר בכלל או משהו, זה מה שמדובר? לא, מדובר על הכשר של בד"ץ והרב לנדה והכל, הכשר. כתוב אין חשש תולעים, אז מה הם כתוב? תבדוק. למה אם זה שוהה הרבה זמן, קמח שעומד הרבה זמן, שעועית, דברים כאלה, פול, יהיה בבית, אתם יודעים מה יש שם? צריך לשחוט את זה שעות רבות בשביל שהמים יצפיחו את הפול, את השועית, ואז לפתוח אחד אחד, לפתוח אחד אחד לראות. אם לא, בפנים, אם יש נקודה שחורה בשעועית לבנה, זה מנוגע. אז יש כאלה שקונים דבר כזה, שזה פלטה כזאת עם פלורסנט מלמטה, שמים את הכל על הזכוכית, ורואים את הכל, זה משקף את הכל, ואז רואים את הדברים. שווה להשקיע בזה, או לבדוק מול פלורסנט ולהסתכל. אבל פול חייבים לפתוח אותו חצי, למה הוא כהה. אתה לא יכול לראות. וכן הלאה. פטרוזיליה וכל שאר הדברים, אפילו אם זה חסלת ודברים כאלה, יש ברחשים שבאים מבחוץ ומתערבבים. גם בחסות של חסלת תמצא הרבה מעופפים בפנים. אז צריך לשטוף את זה ולשטוף ביד, וצריך לראות ולבחון, להסתכל מול השמש. לא איבלה עליו לב ישר. אז לכן צריך לבדוק אכילת האסור. מאכלות האסורים מטמטמים את הבן אדם. בדף ל"ט הגמרא אומרת יאמר אם ניטמתם בם נטמתם. נלמד שבן אדם נהיה מטומטם ממאכלות אסורים, אחרי זה הוא בתימה, איך אני לא זוכר, איך אני לא מבין את הגמרא, איך אין לי כוח בקדושה, בגלל שאוכלים כל הבא ליד ובפרט במסעדות. והעצה הטובה שלי כמשמע להן, אל תאכלו בשר במסעדות.
למה? לפעמים אתה מוצא הרבה פעמים שרוצים לעשות חלטורה כדי להרוויח כסף, היום על כמה אגורות יאכילו אותך נבלה וטרפה, אז מה אתה צריך את זה? הכי טוב אתה בבית, ואם אתה יוצא בחוץ אל תיגע בבשר ועופות. אני אומר מה שצריך להגיד, אדם ירא שמיים, ידאג מה הוא מכניס לצלחת שלו, וגם מה הוא מוציא מהפה, לא רק מה הוא מכניס, שיהיה דבר מתוקן, דבר כשר, שהוא למעלה מכל, לעילה ולעילה מכל ספק.